די מתרגש לראות את כל את עם ישראל חוזר לאחת הבירות הקדומות שלו. אז קודם כל תודה לכל המארגנים ולצבא שמאבטח, וזה בהחלט מה זה? השופר זה אח שלי, זה לא אני. יותר בקול. אז ככה, האמת שלא, בעוונותיי קצת שוטטתי ולא הקשבתי לכל מה שמאיר אמר, אז אני מקווה שהוא אמר, אני מקווה שהוא אמר הכל, שלא נצטרך לדבר יותר מדי. תופעה ארכיאולוגית. זהו, מה שאני אנסה להתרכז בכמה מילים, כי אנחנו קהל רב וגם יותר מדי מארכיאולוגיה, קשה לראות שכולם יושבים על כל הקירות. אבל נגיד כמה מילים. אז מאיר תיאר לכם את החפירות שנעשו במאה הקודמת על ידי רולן דבו, ובעצם הפרסום שלהם, לפחות הפרסום של התקופות הרלוונטיות לסיפור של בירת שומרון, התעכב רק לשנות ה-80. רק בשנות ה-80 אלן שמבון פרסם את אותה פרסם את אותם חפירות, את שכבת תקופת השכבות של תקופת הברזל בית אל אלפרה, הלוי תרצה. ומה שמאוד מעניין זה מה שמאוד מעניין זה העניין של התיארוך, שאני אתחיל בו ואנחנו נחזור אליו גם עוד כמה דקות. הנושא של התיארוך, התיארוך של בחפירות עצמם של רולן דבו, בעצם מעבר לעיר הכנענית שהייתה פה בתקופת הברונזה התיכונה, עם קצת שרידים של הברונזה המאוחרת, אז יש לנו, נקרא לזה שכבה שנקראת שכבה 7 בחפירה, שהיא מחולקת לכמה שלבים, שהשכבה הזאת היא מתוארכת לתקופת הברזל. ובחפירות, מי שחפר אב דבו, הוא תיארך את השכבות הראשונות לתקופת הברזל אחת, תקופת ההתנחלות, שזו השכבה הראשונה, שכבה A. וגם שמבום בפרסום שלו, היה להם איזשהו הפרש, אבל גם הוא מתאר את השכבה הראשונה לתקופת הברזל אחת. עכשיו, מה זה כזה רלוונטי? מה זה כל כך מעניין? מסתבר שבתקופה של השכבה הראשונה, השרידים, רוב השרידים שאנחנו רואים פה, לא היו קיימים. החומה שנמצאת פה ממערב לנו, לא הייתה קיימת בתקופה הזו, כלומר מדובר באיזשהו יישוב פרוז, אפילו אפשר להגיד כפר פרוז, שהתקיים באתר. על גביו יש את השכבה, מה שנקרא 7ב, השכבה השנייה, שהיא שכבה שבה יש לנו כבר את החומה, יש לנו את אזור השער שאחר כך נלך אליו, מה שנשאר ממנו, והרבה מאוד מהמבנים שאנחנו רואים שייכים לשכבה הזאת, בעצם השכבה העשירה ביותר של האתר הזה. החומה זה בשנים איזה? אז שוב, לגבי השנים יש לנו, זה בדיוק הדיון, תכף אנחנו נדבר על זה. שוב, השכבה השנייה שתוארכה על ידי החופרים ועל ידי שמבו שפרסם את החומר, תוארכה גם כן לסוף תקופת הברזל אחת, 111 עשירית לפני הספירה. כך היה מקובל עד לא מזמן. מה שמיוחד בשכבה הזו, שוב, קשה לראות את זה כי התל עבר הרבה שינויים מאז שנחפר, אבל יש שער מרכזי, ליד השער יש מין רחבה גדולה, במרכז או קרוב לשער באותה רחבה יש איזשהו עמוד אבן שזוהה כמצבה, וסביב אותה רחבה יש כניסות לכמה וכמה בתים, ביניהם הבתים, בעצם הרחבה היא נמצאת פחות או יותר איפשהו הבור העמוק הזה, היום אנחנו לא נראה אותה כרחבה יפה, אבל נמצאת בערך פה, ובעצם הבתים שאנחנו נמצאים זה בתים שכבר נמצאים בתוך העיר. מה שמיוחד שליד השער היה איזשהו מבנה שבתוכו נתגלה, וחבל שלא הבאתי כאן את התמונה, דגם של מקדש עשוי חרס.
מי שמכיר את הפרסומים של קייפה, בדיוק שיש שם שני דגמים של מקדש, אז כן, אז מאוד דומה לאחד הדגמים, לדגם חרס של קייפה, נמצא גם פה. ותכף ניגע גם בתיארוך שלו, החבר'ה של קייפה שחפרו שם, ישבו בין הדברים והראו שזה לטענתם באותה תקופה. מה שקרה בעשור האחרון זה מאוד מעניין, או כן, בעשור האחרון. בגלל שתרצה משמשת כבירה של ממלכת ישראל, וכיוון שהוויכוח בעולם הארכיאולוגיה על ההקמה של ממלכות ישראל ויהודה הוא ויכוח חם ובוער, חזרו חזרה לממצאים מהתקופה, לחומר, בעיקר חרסים שפורסמו, וטען פרופסור ישראל פינקשטיין מאוניברסיטת תל אביב, שבעצם צריך להזיז את כל התיארוך של השכבות 100 שנה יותר מאוחר. ואז יוצא ששכבה א', שכבה A, שהיא תורכה לה, לפי החופרים, אולי אפילו לברזל אחת, צריכה להיות בברזל 2 א', אפילו בשלב מתקדם, לפי ישראל פינקשטיין, סוף מאה עשירית, תחילת מאה תשיעית, שאנחנו כבר אחרי ימי ירובעם הראשון, אם תרצו, והשכבה ב' היא בעצם כשהבירה כבר עוברת לשומרון עצמה, ממש בתוך המאה התשיעית. כלומר, לפי ישראל פינקלשטיין, תכף תבינו למה אני מתעכב על זה, לפי ישראל פינקלשטיין, הוא הספיק לחזור בו דרך אגב לפני שנה, אבל זה חשוב להכיר. לפי ישראל פינקלשטיין, העיר שהייתה בירה של ממלכת ישראל, שהוקמה, אמרנו, או בסוף ימיו של ירובעם, בעיקר הייתה בירה של בית בעשה, הייתה עיר בשכבה א', לפי התיאור של פינקלשטיין, כלומר, עיר שאמרנו שאין לה שער ואין לה חומה, ועיר מאוד מאוד, כן, מאוד מאוד קטנה ומינורית, בלי איזה בנייה ממלכתית. כשהוא טוען שבעצם הפעם הראשונה שממלכת ישראל הופכת להיות ממלכה רצינית עם בנייה מונומנטלית, זה רק במי אומרי כשהבירה עוברת לשומרון. עכשיו, נלך לשער. אז אני רק רוצה שלא נשאר עם הטעם של פינקלשטיין, אמרתי שהוא חזר בו. לא, הוא חזר בו בעקבות סטודנט שלו, אסף קליימן, שבדק את החומר וראה שבעצם השכבה הראשונה, שכבה, מה שאמרנו, שכבה 7 א', כשלא הייתה עיר מבוצרת, צריך להקדים אותה, לפי הקרמיקה, להקדים אותה ממש לתוך המאה העשירית, והשכבה השנייה היא בדיוק בתפר הזה שבין סוף המאה העשירית למאה התשיעית, כלומר, השכבה הזאת, השכבה השנייה, היא באמת מתאימה לימי בעשה. ויש מאמר שיצא לו מזמן של שניהם, קוראים לו הארכיאולוגיה של ימי בעשה. ושם הם מסבירים למה... באנגלית כמובן, למה בעצם כל המבנים שאנחנו רואים שייכים כבר לשלב הראשון של ממלכת ישראל בימי בעשה. עכשיו, כן, רגע, כדי לסיים את הסיפור, אתמול עברתי על החומר של החפירות החדשות. אנחנו מסיימים, תודה. עברתי על החומר של החפירות החדשות. בשנת 2017-18-19 החל פרויקט של אוניברסיטת קורונה בספרד, ביחד עם אוניברסיטת ליסבון, ביחד עם המשרד לעתיקות של הרשות הפלסטינית. פרויקט של חפירה. בעצם החפירה לא גדולה, אם הייתי מקים אתכם, אז הייתם רואים שכל האבנים שאני עומד עליהם פה, הם רואים שהם נחשפו לא מזמן, ממש פה היה שני ריבועים של חפירה, והתגלו פה שלוש שכבות. שכבה אחת היא השכבה האחרונה של תקופת הברזל, כלומר אחרי חורבנה של ממלכת ישראל אנחנו יודעים שהיה פה איזשהו יישוב פרוז, יש לנו בחפירות הקודמות ארונות קבורה אשוריים, כנראה איזשהו חיל מצב אשורי שהתיישב פה, ועל המבנה הזה מצאו, כן, על המבנה הזה מצאו איזושהי רצפה שמתוארכת למאה השביעית, כלומר לשלב שאחרי חורבנה של ממלכת ישראל, עדיין המשיכו לגור פה. דיברת דרך אגב על התקופה הזו? אולי נדבר על זה בהמשך, זו תקופה מאוד מרתקת. מה היה פה אחרי חורבן ממלכת ישראל? אבל מה שיותר מעניין כרגע, שהמבנה הזה, הקירות שאנחנו רואים פה,
ופה היה עד לא מזמן, לפחות לפני שנתיים, הייתה איזשהו אבן פותה כזה לפתח של המבנה הזה. המבנה הזה מתוארך לשכבה לשכבה 7ב, כלומר לתקופה של השער, לתקופה של החומה. ומה שמעניין, יש פה גם את התנור הזה שאפשר לראות פה באמצע, זאת אומרת אנחנו ממש מעין בית ארבעה מרחבים נכנסים פה לאזור הזה. שוב, קשה לראות כי כולם יושבים על, אבל תנסו קצת לקחת אולי צעד אחורה ומבט טיפה מלמעלה, אז אפשר לראות את האזור המרכזי שנמצא פה תנור, ויש פה חדרים לשני הצדדים. מה שרציתי להגיד, שבחפירה, וזה ממש פרסום לפני שבועיים, הם לקחו דגימות של פחמן 14. כידוע, דגימות של פחמן 14 אפשר על ידם לתארך את השכבות, ובאופן מפתיע, מתוך 6 דגימות שהם לקחו, 5 מתוך ה-6 מתוארכות לתחילת המאה העשירית לפני הספירה. כלומר, חזרה לתיארוך הראשון של החופרים. אם תרצו, עוד לפני, כן, אפילו עוד לפני בעשה, אפילו עוד לפני ירובעם. כלומר, יש פה איזשהו תפנית מאוד מאוד מעניינת, ואם זה נכון, אז זה יכול לשנות לגמרי את ההבנה שלנו על ממלכת ישראל ומתי היא נוסדה, ובעצם מתי היא התפתחה לממדים כאלה ולבנייה כזאת פונדמנטלית. מאיר, בבקשה. טוב, אנחנו, בגלל שאנחנו גם צריכים לעמוד בזמנים, אנחנו למעשה עוד 10 דקות צריכים להיות על האוטובוסים. אז איך אנחנו עושים את זה? בית ארבעת המרחבים אנחנו ראינו. אנחנו עכשיו נרד למטה דרך החפיר הזה, ונלך לשער העיר, ומשער העיר, שאנחנו נתעכב עליו 2-3 דקות, כל אחד יוכל לראות, להתרשם משער העיר, אנחנו נצא לכיוון האוטובוסים. לפני שאנחנו הולכים, שימו לב רק לקיר הזה שנמצא שם מהקצה, קיר ממלכתי, רואים שהוא בנוי באבנים מסיביות, זה קיר, שני קירות באמצע מילוי, זה מבנה שהתחילו לבנות אותו, ולא סיימו, איך יודעים שלא סיימו? כיוון שבסביבו השכבות של ההריסות הקודמות לא פונו עדיין, לא פולסו, זאת אומרת שהבית עדיין לא יושב, הוא היה בסוף קניה. והוא מתוארך בערכות או יותר לתקופה באמת של עזיבת נטישת עומרי את העיר והמעבר שלו לכיוון שומרון, ולכן אנחנו יכולים להבין למה הבית הזה שלכאורה אולי בנייה ממלכתית לא הושלם מאחר והבירה. לפי החרסים לא היה פה, נרד לכיוון שער, היה פה פער, ריק, היה פה פער, כן. התולית הזאת פה ממש במרכז, כן. עכשיו ארבעת המרכזים זה 1, 2, 3 ועוד אחד ככה? נכון, הכניסה היא מפה ואתה רואה שיש 1, 2, 3 ועוד אחד שם. קשה להסביר, אתה יודע, כי כולם יושבים על זה. לא, לפה הוא לא הגיע, הוא הגיע לפנואר, הוא לא הגיע. לא, גם לפה. תשמע, מאיר, קשה להראות ארבעת מרחבים שכולם יושבים על הקירות. כן. התגלתה פה שכבת חורבן. כן. זה לא ממש חורבן, אבל מוצאים שכבה, או לפחות נטישה חפוזה. אבל לא מוצאים שכבה של... לא, אין שכבת שריפה. לא, זה איזשהו מתקן, איזשהו מתקן חקלאי. זאת השאלה בדיוק, מתי לתארך את החורבן? 925 צריך להיות. אז אם אני זוכרת טוב, זה היה צריך להיות 925. לכאורה זה אמור להיות מאוחר יותר, זה מה שהיה עד היום מקובל. זה הקיר שהתכוונת אליו? אני לא התכוון, זה הקיר שמאיר הצביע עליו. מאיר הצביע. אז זה הקיר, נכון? זה הקיר. החומה, החומה. לא, החומה היא שם. החומה היא שם. שער העיר? כן, העץ זה אזור שער העיר. והחומה זה מה שלידו? החומה לא רואים את זה מכאן, רואים את זה רק מצד השני. שער העיר? האזור של העץ, זה שער העיר. אחר
אבל אני מבקש להגיע לכאן, כי מכאן אנחנו יורדים לאוטובוס, בואו נעשתם מילה על שער העיר, ואז ז'אבו יחתים אותנו בעוד שתי דקות, כי אנחנו בעוד שבע, שמונה דקות צריכים להיות על האוטובוסים, ומחכים לנו כבר אתר הבא. אז בואו תגיעו לכאן לכיוון השער. אז יש שם שער אחד שנמצא איפה שהחבר'ה נמצאים, תסתכלו שם, ופה יש לנו שער כניסה אחד לעיר נוסף. למעשה בשער שנמצא, יש כאן שער על גבי שער, שער בשני מפלסים, השער מהתקופה הכנענית והשער מהתקופה הישראלית. מה שמעניין שבשני התקופות, גם בתקופה הכנענית וגם בתקופה הישראלית, נמצא מול השער בית פולחן, זאת אומרת איזשהו מבנה פולחני. בתקופה הכנענית, כן, כמו בית אלדם, כמו שאומרים לי, בתקופה הכנענית אנחנו יכולים להבין, זה היה הנוהג הכנעני, אבל כמו שאנחנו מכירים מהמקרא, בעיקר בממלכת ישראל, הנושא של עבודה זרה או הפולחן המקומי נכנס חזק לתרבות המקומית, ואנחנו רואים את זה כאן, ולא רק כאן, במקומות נוספים, בשער או בבית הפולחן שישב, שהיה כאן. המעניין הוא שגם הישראלים חידשו אותו ואפילו בנו אותו שוב פעם מחדש כשבנו את השער השני. יש לנו ממש מספר דקות מועט, ולכן אני לא רוצה לגזול ממורי ורבי וידידי ז'אבו ארליך את ה... תודה. בואו נצא רגע מהחפירות האלה ונעיף מבט ככה לכל הכיוונים. אם זו אכן תרצה, אם זו אכן תרצה, אני לא חותם על זה, אבל נגיד ש... בואו נזרום עם הרעיון. יש כאן נקודה מאוד מעניינת. קודם כל אנחנו מכירים איזה פסוק בשיר השירים, יפה אתה העתיק את ירצה, נבא כי ירושלים. מה שמקביל לירושלים זה לא שומרון, שאחרי זה תהיה עיר הבירה והשם סמריה ירוץ לאורך כל הדורות עד היום, אלא אנחנו מדברים כנראה על איזה שלב קדום, שהעיר המרכזית פה באזור היא לא שומרון, אולי עוד לא נבנתה, אלא תרצה. ושלמה, או מי שכתב את שיר השירים, מקביל את ירושלים דווקא לתרצה. על זה רבותיי עוד נקודה קטנה. אנחנו נמצאים כאן, נכון, בין שכם, אלון מורה, שכם נמצאת מעבר לרכס וטיפה מערבה, דרום מערבה, בין שכם לבין ג'נין. ממערב לנו אנחנו רואים את המורדות המזרחים של הגוש הענק של הר עיבל, וכל הזמן יש מלחמה סמויה בין תרצה ועשיו. בין תרצה, שש שנים, עיר הבירה של עומרי, ועוד לפני זה, לבין שש שנים שומרון, שתעוררו באיזה, שש שנים עיר הבירה, שש שנים עיר הבירה שומרון, עיר הבירה של עומרי, ואחרי זה שומרון ממשיכה להיות עיר הבירה לאורך כל השנים. ברגע שהבירה כאן, זה אומר שאם אני בא מבאר שבע לעמק, לעמק, תודה לצה"ל, כפיים! לחיצתי עד אחת, הרווחתי שלוש דקות. שלוש דקות, בצלאל, זה שש פעמים שלושים שניות. כך עשרים דקות, זה על חשבון עינות בידן. איפה המשטרה? מעכשיו זה על חשבון עינות בידן. רבותיי, מי שבונה עיר כאן על הדרך הראשית מבאר שבע לעמק ישראל, אבל הוא עוקף את גוש עיבל ממזרח, הפנים שלו, הקשרים הכלכליים, המסחריים, הבינלאומיים שלו הם מזרחה. פתח סוגריים, הארי השואג בתל חי פונה מזרחה. תקתקו, תנסו להבין למה הוא פונה מזרחה, מאוד מעניין. ברגע שעומרי הולך ובונה את העיר שם, זה אומר על הדרך הראשית, על הדרך הראשית מדרום לצפון, אבל הוא עוקף את גוש עיבל ממערב, זה אומר שהוא מתחבר לכל המערב. הבת של עומרי, הבן של עומרי אחאב, נשוי לאיזבל בת את בעל מלך צידונים. הוא מסתכל כולו אל כל הים התיכון, אל כל התרבות המערבית עד היום, וזה הולך לכיוון ההוא. ואז אנחנו מוצאים איפה שתרצה יושבת, אם אכן זו תרצה, בנקודה מאוד מאוד משמעותית.
תשומת הלב, נקודה אחת, בורג' שנמצא דרום היותר, תחנת משטרה גדולה שנמצאת דרום היותר על הדרך, החשיבות של העיר שיושבת כאן היא מעל ומעבר, לא משנה איך קוראים לה. תודה רבה לז'אבו. אנחנו יורדים לכיוון האוטובוסים בצורה מסודרת. כן, רק כל אחד עולה על האוטובוס שלו, בבקשה, לא לחכות לאחרוני, פשוט להגיע ולעלות, תודה. מצפון לתל. היום אפשר לראות אותו, נכון? חבר'ה, להתחיל לרדת לכיוון האוטובוסים. דרך כ-60 דונם של קרקע על הנחל, והם בנו כאן כל מיני מתקנים, כמו הלונה פארק הזה שאתם רואים מצד שמאל, וכל מיני בריכות שחייה וגני אירועים על המים. כל אח קיבל פה איזשהו קטע, כל אחד מפעיל פה בדרך אחרת. עד שנת 2000, תאמינו לא, גם יהודים היו מגיעים לכאן. קודם כל, 94 היה פה קייטנות של ילדים של היישובים פה בבקעת הירדן, היו מגיעים לכאן למים. מ-94 פחתו אמנם הילדים והקייטנות, אז היה אישורים של משרד החינוך, לא ניתנו כמובן, אבל יהודים היו מגיעים לכאן. משנת 2000 פרוץ השלום, השלום פרץ ב-94, ב-2000 הוא העמיק, ובעקבות השלום שהעמיק בשנת 2000, אז כבר הפסיקו להגיע לכאן, ואז זה הפך להיות מקום לקייטנות שלהם. אלא מה? שהם נהנים מרגיעה יחסית בקורונה בזכות החיסון הישראלי שלנו, שאנחנו מחוסנים ולא מדביקים אותם, לא כי הם מחוסנים. אבל אצלהם זה קצת, הדבקה קצת יותר גבוהה, למרות שעכשיו אנחנו מגיעים לממדים שלהם, ולכן הם לא עושים אירועים המוניים, ולכן יש פחות קייטנות ופחות אנשים מגיעים, וביום שישי, בטח לא בשעות האלה, שזה נקרא אצלהם כרגע כמו שבת, עכשיו השעה 7 לפנות בוקר. אתם תכף תראו ממש המון המון בריכות על המים והמון מתקנים. אם תסתכלו קדימה, קשה, כי אתם נמצאים בעצם בחנות שלכם, יהיה קשה לראות, אתם תראו את העיכול הענק, את הגדול, האחד הזה של הנחל שאנחנו כרגע הולכים בו, מבצע, למעשה חותך את הרכס שבין הר כביר להר עיבל, ומגיע לצד המערבי של הר כביר, מגיע לשכם. ממש מדהים שההר הגדול הענק הזה שנמצא מצד שמאל שלנו, מנקז את המים שלו מערבה, והמים האלה חוצים את הרכס ומגיעים לכיוון מזרח, לכיוון ים המלח. הוואדי הזה, וואדי אברד. רגע. הנה אתם. אתם רואים את הפארקים, פשוט פארקים מדהימים. לפני שבועיים אני והחיילים קיבלנו פה כוס קפה ככה טוב, וראינו ממש יפה, והם אמרו לנו שממש מצטערים שלא מגיעים לכאן אנשים. תמיד אמרנו, השלום הכלכלי, זה השלום דרך הכיס, הוא השלום הטוב יותר. אבל אז תכף אנחנו נגיע לעינות בידן. עינות בידן, אנחנו נגיע לנביאה העליונה ביותר, שהיא נקראת רסל נבא. אני אתן שם הסברים על המעיין, שם כמובן. אתם תראו כמה מים יש בנחל השופה הזה. אני רק אומר לכם שהשפייה ירדה בשנים האחרונות. חלק מהמעיינות אפילו שמרכיבים את הסדרה הזאת יבשו, חלקם מתחדש בתקופות כאלו ואחרות. אחד מהסיבות לירידת שפיית המים
היא המלחמה על המים בינינו לבין הרשות הפלסטינית. יש את נספח המים בהסכמים יחד עם הרשות, בהסכמי אוסלו, שמדברים על כמה מותר, איך מותר, מי מנהל את המים. כמובן שאת ההסכם הזה באמת רשמו על המים כשהם קפואים, וכנראה שהמים, הקרח נמס ואין יותר הסכם, הוא לא מקוים, ויש פה מלחמה מי מצליח למצוא יותר את לשד הארץ. אז הם קודחים פה לעומקים מטורפים. אגב, פה הגוויפר הוא מאוד נמוך, אתה חורך, אתה קודח פה 3-4 מטרים ואתה מגיע למאגרי מים, אבל בגלל שכשאבו כל כך מהר אז כבר הגוויפר ירד פה לעומקים של 16-20, והבנתי שאפילו יש שנים שזה יורד ל-30-40 מטר של עומק פה. תחשבו, פעם זה היה ממש, היית חופר מטר, 2 מטר ומגיע. ובגלל זה המעיינות מתייבשים, כי מפלס המים שהרכיב אותם בעבר יורד עוד ועוד ועוד, וככה נוצר נזק לטבע. לפעמים כשמעיין מתייבש, הוא יגיד לך, לפעמים כשמעיין מתייבש, אז נגרם לו שינוי גיאולוגי שגורם לו שלא לשפוע שוב. מקווה שזה לא יהיה מצב כאן. התיימתי עם בעל המקום, למרות... זה רכב עם שני נהגים, הם מתחלפים לפעמים, העליון הופך תחתון והפך. סתם, זה מעניין לראות את ה... אני חושב שזה ממש יפה, אותנטי, כן? לראות את השימוש בבהמה כשימוש יומיומי. אני הייתי חוזר לימים האלה, לנו פחות זיהום אוויר. עצור, עצור, עצור. אנחנו עוצרים פה. לא, תלוזה נמצאת, תלוזה נמצאת בהמשך, אנחנו כאן יורדים לכיוון. הנה ירידה לאינו גבינה, בידון. יאללה, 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 יאללה. נראה לו שהוא נכנס לפניי, חזי מתבלבל, חושב You want it.
אתה רוצה לעשות איתי תמונה לשלוח עוד איך ששיעור? בואו בואו נעשה את זה, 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 בואו נעשה את זה,
לאן? באמת החבר'ה נהנו והתפזרו לכל עבר, אז לא נתתי הסברים, אז אני אשלים אותם פה לפחות לאוטובוס הזה. אז עינות בידן, סדרה של כחמישה מעיינות, העליון שבהם נקרא עין סדרה, לאחר מכן עין בידה ועין קודרה שאותם ראינו. איזה עין בידן? בידן, תכף אני אדבר על בידן, אוקיי? בכל מקרה, ועוד שני מעיינות קטנים, בסופו של דבר מרכיבים את הפלג היציב הזה של המים שאנחנו רואים. למטה, כשהם עוברים את העיכול של כביש שכם, שכם בקעת הירדן, מתווסים עוד מספר נביעות, וככה לאורך הערוץ עוד בערך 2-3 נביעות, אי מיסקה ועוד כמה מעיינות. בידן נזכרת כחלק במדרש, נזכר רימוני בידן. רימוני בידן היה שם דבר, זאת אומרת, מכמה הלכות אנחנו לומדים שרימוני בידן הם רימונים מאוד גדולים ומיוחדים. מאיפה אנחנו לומדים את זה? קודם כל, יש הלכה שאם פרי של אורלה מתערבב בפירות כשרים, אם הוא בטל עד 200, זאת אומרת ב-200, כי אתה לא יכול לזהות את הפרי, אז אתה עד 200 יכול עדיין, אתה לא צריך לאסר אותם עוד הפעם. אם זה עבר, מה שנקרא, המשקל היחסי הוא יותר מיחסי של 200, אתה צריך לעשות עוד פעם מאסר על כל הפירות. חוץ מרימוני בידן. אם יתערבב רימון של בידן בתוך רימונים אחרים, לא צריך. למה? כי הרימון של בידן מאוד קל לגלות אותו. מיד אתה תראה את הרימון של הבידן הזה, ואתה תדע לזהות שזה הלא מאוסר. זה דבר אחד. דבר נוסף... משנה זה כתוב. כן. דבר נוסף, כל הפירות שמגיעים מהקוטים צריכים לאסר אותם. אבל מה קורה אם זה ספק? אם זה ספק, אז אומרים ספק להקל, ואנחנו יכולים שלא לאסר, חוץ מרימוני בדן. למה? רימוני בדן, אנחנו בוודאות יודעים שזה מהקוטים, כיוון שפה הייתה, בדן הייתה עיר, או המקום היה אזור של קוטים, עתלית של קוטים. אותו דבר בהלכה שאומרת, אם אתה רוצה לפסול כלי, או יותר נכון לגרום כלי שהיה תמה ולשבור אותו בשביל שהוא יהיה, אתה צריך לשבור אותו בגודל של רימון. אבל אומרת המשנה, לא ברימון של בדן, כן? זאת אומרת, לא צריך להגיע עד הגודל הזה. אגב, במאה ה-16 נוסעים שנמצאים כאן עדיין רואים פרדסים של רימונים כאן. מה זה בדן הזה? מי בדן? על מה אנחנו מדברים על רימוני בדן? בדן היה אחד מהצאצאים של, אני אקרא לכם עכשיו את השושלת, בדרך כלל מהתנ"ך אני מקפיד לקרוא מהכתב. אז ככה, בשמואל כתוב, בדברי הימים כתוב ככה: ותלד מאחה אשת מחיר בן, תקרוא את שמו פרש. אגב, חיר בן תפרסין, כנראה על שם אותו פרש. שם אחיו שרת, שורת, שרש, הכפר סיריס, כנראה על שמו. ובניו אולם ורקב, ובני אולם בדן. הם כל אלה בני גלעד בן מחיר בן מנשה. אנחנו רואים פה שושלת של בני מחיר ובני מנשה. אגב, למה מזכירים אותם? כי הם אלה שהתחתנו עם בנות צלופחד, כדי שהנחלה של בנות צלופחד לא תעבור משבט אחד לשבט השני, אלא כפי שבסופו של דבר ציווה אותם השם, להתחתן עם בני דודיהם. אז הם התחתנו עם בני דודיהם, בני דודים שניים ושלישיים כבר, אבל קוראים להם בני דודים, והם האנשים האלה, ולכן השמות שלהם כנראה הפכו להיות שמות של ערים. ובמסכת עורלה אומרת, אומרת המשנה באמת מה שאמרתי על רבי מאיר, אומר שדרכו למנות מקדש, וחכמים אומרים אינו מקדש. זאת אומרת, דברים שאתה יכול, שהם מאוד מיוחדים, שאתה מונה אותם, הם מתקדשים בפני עצמם, זאת אומרת עושים מעשר בפני עצמו, ומזכירים איזה דברים מזכירים. ושבעה אומרים אגוזי פרח, העיירה בית פוריך, כנראה היו אגוזים מאוד גדולים ומיוחדים, ורימוני בדן. גם בירושלמי, אגב, במסכת עורלה כתוב 10 דברים מקדשים וכולו וכולו. אמר רבי יהודה, לא הוזכרו רימוני בדן וחצירי גבע. חצירי גבע זה הכפר ג'אבה, ג'אבה אבל השומרוני, אוקיי? ג'אבה שנמצאת ליד העיר שומרון. ואגב, מה שמעניין הוא שרבי אליעזר
סובר שאת הרימונים, שמביאים רימונים לבית המקדש מהביקורים, אתם יודעים שצריכים להביא את הפירות הכי מובחרים בארץ ישראל, והמשנה מונה איפה נמצאים המקומות הכי נבחרים, ועל רימונים רבי אליעזר אומר שהם גדלים בעמקים, ובאמת, כמו שאמרתכם, שהם נוסעים במאה ה-16 ואפילו במאה ה-19 עוד ראו כאן פרדסי רימונים. לגבי המעיין שבו היינו, בספר יהושע השומרוני יש את הסיפור על מעמד הכללה והברכה של הר עיבל, בדיוק כמו בספר יהושע שלנו, אבל אצלהם יש תוספת. בתוספת כתוב שלפני שהעם עולים להר גריזים, יהושע לוקח אותם לטבול, לרחוץ במי עינות בידן, כדי שיתהרו לפני שהם עולים להר גריזים. אז הנה המקום שהיינו, המעיינות שהיינו, נזכרים בספר יהושע השומרוני. הסיבה למעיינות הרבים שנמצאים כאן והשופעים זה אגן הניקוס הענק של נחל תרצה, שלמעשה מנקז אליו את כל הרמה המישורית שנמצאת צפון הר עיבל, הרכס של יציד, הרכס של תלוזה. על כל האזור הזה הגשמים שיורדים עליו מתנקזים בסופו של דבר בתת קרקע, באקוויפר של הר, ומוצאים את הפתח שלהם במקום שבו הנחל הזה, נחל תרצה, או יותר נכון ואדי אברד, למעשה חושף את השכבות המוקדמות של הסלע, ושם לרגלי אותו שכבה אנחנו מוצאים את המעיינות השופעים האלה. עד עכשיו, כמו שהסברתי לכם בדרך לפה, בצד ימין אתם רואים פה עדיין המים זורמים בתוך האפיק, ולכן אתם רואים את צמחיית הנחל, אבל גם לצידנו בצד ימין פחות רואים את זה כי זה מוסתר. תסתכלו עכשיו ממש למטה, רואים את זה, אתם רואים תעלה של מים, ממש מתחתנו יש תעלה של מים. התעלה הזאת, הנה עכשיו רואים אותה ממש פונה, התעלה הזאת שימשה לאורך שנים למי מעיין, אבל עכשיו מושכים אותם בצינורות, ופה כבר רואים את המים רק באפיק. המים שאתם רואים באפיק זה עודף של מעיינות שלא שואבים, אבל גם המון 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 אשפה והמון, סליחה, המון המון ביוב שמוזרם לכאן. גם רואה שם תעלה שהייתה קיימת. התעלה הייתה קיימת, נכון, עכשיו מושכים בצינורות. בהמשך, הנה בצד ימין יש תחנת קמח. תסתכלו בצד ימין, יש תחנת קמח עתיקה על הנחל. תסתכלו אותה למטה בצד ימין. שמואל אביצור עשה סקר של תחנות קמח פה בנחל תרצה, וגילה, הוא מתעד 14 תחנות קמח. המעניין הוא שעד התקופה הבריטית עוד ארבעה מהם פעלו. תחשבו שבתקופה הבריטית, תחילת תקופה הבריטית, ארבעה תחנות עדיין פועלים. כמובן שברגע שנכנס הדיזל והמנוע שיכול להזיז את האבני ריחיים בלי שצריך להשקיע את כוח המים או בהמה, אז לאט לאט כבר לא היה צורך בהם, ולאט לאט הם ננטשו. אבל 14 תחנות על נחל אחד מלמד אותנו כמה מים היה כאן, וכמה כוח היה למים, זאת אומרת כמה שפע של מים, עד כדי כך שהנחל הזה הופך להיות אחד מתחנות הייצור העיקריות לקמח בכוח המים. תחנה אחת שאנחנו היינו עכשיו בגן, מי שהיה לה למעלה לכיוון הנביעות ראה על הכביש בצד ימין, הייתה את התחנה הראשונה. התחנה השנייה נמצאת ממש על העיכול של הכביש, לא נסענו בו כי אנחנו עלינו טיפה לפני, אבל כשנוסעים לשביל על העיכול של הכביש ממש יושבת התחנה הנוספת, וכמו שאמרתי לכם עוד 12 תחנות לאורך הנחל. הדרומית ביותר, המזרחית ביותר, סליחה, לדעתי דרום מזרחית, היא נמצאת ליד איפה שראינו את הכפר בני חסן, אם אני לא טועה שם. בצד ימין אתם תסתכלו, בחלק מהמפות הטופוגרפיות עוד מסומנת תחנת הקמח. שם היה, אתה רואה את השבר בתוך ההר? כן. שם כל זה הימח. יש פה אגב דרך עפר שנפרצה לג'יפים שעולה מכאן דרך השכונת וילות של העשירים. אתם יודעים בצד שמאל, פה בצד שמאל יש איזו שכונה, הנה אתם רואים את הוילות, אתם רואים פה בצד שמאל את הוילות, זה נקרא כיבוש משחית, ככה כובשים, אני הייתי בצ'יק פשוטי עם איזה וילה מוולבו, ומשם אתם רואים את הדרך שמטפסת דרך ג'יפים חדשה
שעולה לכיוון הרכס. היא חוצה, בעיה שהיא חוצה קצת למרגלות הפעתים של הכפר תמול, שהוא כפר מאוד מאוד אוהב ישראל. הוא מקדם אותנו בזריקות של אורז, לפעמים האורז הוא קצת גדול, אבל מאושר לראות את בני דודיו הישראלים. קטנות, זאת אומרת מקום מגורים שהתחיל כמקום מגורים עונתי, לאט לאט התבסס והפך מקום מגורים לרועים עם העדרים שלהם שהפכו את חיי הנוודות לחיי קבע, וככה לאט לאט מתחיל ונבנה כפר הופך להיות יישוב כמו שאנחנו רואים כאן. רק לפני 20 שנה ממש לא הייתם רואים את זה בדרך הזאת. אמנם היו קצת בתים על הציר, אבל לא בהיקף הגדול שאנחנו רואים כאן. אתה יכול להצביע איפה יש כף רגל? אל אונו, כף רגל, אנחנו עברנו אותו לצערי, למה אגב לא רואים כמעט ממנו היום. אפשר לראות את המתווה או המתאר שלו דווקא שאתה עומד מאוד מאוד מגבוה. נכון. כאשר אם אתה עומד למעלה יש איזשהו נקודה על השביל של סקאלי שנמצא ממש מעל ואתה יכול לראות, אבל הכי הכי יפה רואים אותו דווקא מהחלק מהחלק הצפוני של התמון, שם רואים ממש בצורה מאוד יפה את המתווה של כף הרגל. דווקא שאתה קרוב אליו מאוד מאוד קשה לראות. אחד הדברים המעציבים כאן זה שכל הנחל הזה הוא אחד מהמקורות מים הגדולים ביותר של האקוויפר ההר בישראל. למעשה הקידוחים מכאן מזינים היום את שכם ואת כל הערים מסביב, אבל גם את יישובי הבקעה וגם את כל החקלאות כאן. כל האקוויפר הזה מזוהם מאוד בשפחים שמוזרמים משכם ומכל כפרי האזור, וגם מדלק, שתחנות דלק פיראטיות שנמצאות כאן תסתכלו כמעט ימין ושמאל, תראו מלא, חלק זה אפילו בחצרות של בתים, כל מיני תחנות דלק, בעיקר של סולר, שפשוט אין שום דבר שקולט אותו על הקרקע, מה שנשפח מהאוטו מהמשאבה מחלחל לתוך האדמה. ובנוסף לזה, כמו שראיתם, נזרקים לפה המון המון הררים של פסולת שהחומצה שלהם יורדת ומזהמת את מי התהום, וגם שורפים אותה, כך שעוד כל מה שמופק מהשריפה גם כן מזדהם. אם תסתכלו בצד ימין על ההר, אתם תראו את מחשופי, פה בקטע הזה יש מחשופי סלע בצבעים שונים. אתם רואים את המחשוף השחור שיש חלק טועים וקוראים לו בזלת, זה לא בזלת, זה קרקע צורנית. ממש יש שם מרבץ מאוד מאוד יפה. בכל האזור הזה שבצד ימין יש מחצבות, מחצבות חלקם עדיין פעילות. עשינו פה כבר 3 טיולים רגליים על ממכורה שהלך פה על על הצד, או על נקרא לזה על המורדות של ההר. יש שם 3 מעיינות מאוד מאוד יפים שביקרנו בהם, ומשם ירדנו פה לכיוון תל מיסקה ואין מיסקה, ומשם המשכנו חזרה דרך הנחל על הצד המערבי, הצד הדרומי, לכיוון חזרה לחמרה. ובדרך ראינו את המחצבות הללו ואת התצורות המאוד יפות של הסלע. אבל אם תסתכלו בצד שמאל כעת, לכיוון הר תמון, תראו חגיגה גיאולוגית של אמת. לצערי הרב, הרעות היא לא חדה, אבל אם הייתם מסתכלים ברעות חדה, ולפעמים שאתם תעברו פה בחורף עם רעות נקייה, אתם תראו שהדופן הזאת, המצוק המדהים הזה, בנוי משלוש תצורות שונות שמתבטאות בצבע, בצבע המיוחד שיש להם. צבע אחד הוא אדמדם, ואז יש איזושהי שכבה יותר בהירה, ומעליה שוב שכבה קהה. זה יוצר כמו סנדוויץ', סנדוויץ' מאוד מאוד יפה, של 3 צורות גיאולוגיות של סלע, ריבוד מאוד יפה. וגם שם, בגלל זה דווקא, יש פחות מחצבות, כיוון שהסלע כאן הוא סלע מתפורר, הוא לא סלע אחיד, אתה לא יכול לחצות מכאן גושי אבנים, לעומת הרכס שנמצא מימיננו, רכס הכביר, ששם יש לך מרבצים יציבים שיכולים לשמש כמחצבות. אם דיברנו על צד שמאל, על הר תמון, תסתכלו ממש מעלינו על הפסגה הגבוהה הזאת, היא העגולה. תסתכלים בצד ימין, יש לכם פסגה טיפה טיפה גלגלה וגבוהה טיפה יותר, ממש במרכז, בשיא הגובה של ההר. בסקר של זרטל, זרטל מוצא שמה ערימת אפר ענקית בגובה של 16 מטר.
כן, 16 מטר של אבנים מעורבות, כאילו האבנים, האפר, האדמה מעורבת ביחד גם עם אפר. ואדם זרטל מסיק משם שהיה שם אתר מקודש. אנחנו יודעים שהכנענים היו מקיימים את הפולחן שלהם מעל כל גבעה נשאת או מתחת לכל עץ רענן. זאת אומרת, או גבעה נשאת עם נוף מרהיב. אני לפחות, אצלי, אני יודע שאני מגיע לנוף מרהיב, שאתה יושב על איזה בסטיל למעלה ורואה את כולם, יש איזושהי התעלות רוחנית. יש שכרות כזו, אתה אומר, וואו, אתה נושם עם העיניים, אתה נושם באמת את הנוף, אתה צמא, אתה טורף אותו עם העיניים, יש לך התרוממות רוחנית. ולכן, מקום כזה היה מקום שבו גם אנושים הרגישו רגשות דתיים והקימו שם במות וכן הלאה והלאה. אותו דבר, עץ גדול כזה, בולט יפה, אלון, שמטיל את צילו על המרחב בצורה מאוד מאוד רצינית, גם הוא משהו מרשים, וכשהייתה עבודה זרה קשורה לאשרה, לעץ, אז העצים האלו הפכו להיות אתרים מקודשים, ועד היום במסורת המוסלמית מקדשים עצים, יש שג'רה, שג'רה כזאת ושג'רה כזאת, על שם כזה וכזה, על שם כל מיני שכים וצדיקים. אז כנראה למעלה לפסגה הזאת, שהיא באמת פסגה מדהימה, הייתה איזושהי במה קדושה. נחזור לצד ימין. בצד ימין אנחנו רואים למעלה את השכונה, את גיבסקאלי, למעשה אחת החוות, החווה על הקצה הקרוב ביותר לבקעת הירדן. אנחנו רואים רק מבנה אחד שלה. יש גם את קוקו אחרי זה. קוקו, כן, קוקו זה חדשה. לא לגלות, אידון. סקליה למעשה החווה האחרונה על הרכס. לאחרונה נפרצה דרך שעולה מכאן, דרך רכב. אנחנו רואים אותה פה, הנה מכאן היא מתחילה, אנחנו רואים אותה ממשיכה, ועולה לכיוון, היא מקיפה את הר כביר, ועוברת למרגלותיה. ומשם אפשר אגב, להמשיך על הרכס הגבוה מעל בקעת הירדן, מעל כביש אלון, ולהגיע עד עין אל פוקרה, עין התחתה, ולצאת לכביש אלון. זה לטיולי ג'יפים, אפשר גם אגב לעשות את זה רגלי, אני ממליץ. לפני כמעט 15 שנה, דביר אביב יחד עם כמה מטיילים ואני ביניהם, עשינו מסע מזורז וקשה שהתחיל בהר גריזים, ירד ועלה להר כביר, ירד לעמק תרצה, עלה להר תמון, מהר תמון ירדנו לאלבוקיה, עלינו חזרה להר גדיר וסיימנו למרגלות הר גדיר את הטיול. זה באמת היה קוריאה, אני עד עכשיו זוכר את הכאבי רגליים שהביא אחר כך. תסתכלו בצד ימין, אתם רואים את הנחל זורם, כי פה בדיוק איפה שאנחנו נמצאים יש נביאה. זאת הנביאה נראה לי האחרונה בנחל. בעצם סליחה, יש עוד אחת שתכף אנחנו נראה, לא, זאת הנביאה האחרונה, זאת הנביאה האחרונה בנחל, ולכן מכאן הנחל זורם למשך פלג של בערך כמה מאות מטרים, עד שהוא חזרה נספג בקרקע. הנה רואים פה, אוקיי. אנחנו בצד ימין, אתם תראו עדיין את המים. כן, כן, רואים פה, את פה דקית תראו. כשיש שיטפון, אחד המקומות הכי יפים לבוא לראות שיטפון זה כאן. אני מדבר לכם על שיטפון, כשיש כמה ימים מאוד מאוד גדולים של גשם על אזור גב ההר, ואתם שומעים את המילה שיטפונות והנחלים שוצפים וגועשים, תבואו לכאן, החגיגה. המים לפעמים מגיעים ממטר וחצי מהכביש ועד לצד השני, אתם רואים הכל מים. אומנם זה קורה אולי פעם, פעמיים בשנתיים, שלוש, אבל כשזה קורה, זה אחד המחזות באמת המרהיבים. בשנות ה-70 היה פה איזשהו שיטפון מאוד מאוד גדול, שהיה כל כך גדול שהוא סחף גם מאהלים בדואים שישבו רחוק מהנחל. תחשבו, משהו כמו זה שיושב פה בצד ימין, אתם רואים? משהו כזה נסחפו בשיטפון. ואם יש למישהו שאלות, אז זה הזמן, תכף אנחנו מגיעים חזרה לחמרה. מחורה, סליחה. חניון המכוניות של כל העמיתים שבאו, גם ביום רואים את זה טוב. כן,
להבות ולהסיק. כל העמיתים חוזרים עכשיו ביום.